טיקי טאקה, אגדות, שאלות קצרות, תשובות מהירות, בוא נתחיל. נתחיל. Okay. פול רמת גן, ביתר ירושלים, סלמנקה בספרד, הפועל חיפה, מכבי חיפה, הפועל תל אביב, וזהו. טורקיה. טורקיה, סליחה. בורסה ספורט טורקיה. טוב, על הקבוצה שאני הכי מזוהה זה ביתר ירושלים, מכיוון ששם זה היה 5 עונות, תקופה ארוכה. בשאר הקבוצות היה, גם לקחתי תארים, אבל זה יחסית היה קצר. מה המשחק הכי הזוי שהיה לך? פול רמת גן, נאבקנו לעלות ליגה, הובלנו, אני חושב, 5-0. הפקעתי צמד שערים, דקה 85, השופט דני קורן מבטל את המשחק בגלל מזג האוויר. התחיל לרדת גשם, שרק לסיום. זה היה מפח נפש, ומה את חושבת שהיה במשחק החוזר? הפסדתם. לא, אל תגזימי, 0-0. אוקיי, איך הודיעו לך שזומנת לנבחרת? אני זומנתי מליגה שנייה. הייתי בפול רמת גן, זה לא דבר מקובל שמזמינים שחקן מליגה שנייה, ועוד נשארתי והצלחתי לתקוע יתד. מה הגול הכי זכור לך בנבחרת? נגד צרפת, הגול הראשון שהובלנו 1-0. במשחק שהיה מאוד חשוב לצרפת, היו צריכים לנצח, כידוע הפסידו. איפה היה המשחק הכי קר ששיחקת עם הנבחרת? עם הנבחרת הצעירה נגד צפון אירלנד. היה כל כך קר, השוער גולן מלול התעלף על הספסל, שמו עליו סמיכות, הביאו את הרופא, אנחנו שיחקנו, אבל היה שלג ברמות, ואין לתאר את הקור שהיה. ויש לך טיפ לשחקנים צעירים? לא לוותר, מרפקים, ומי שרוצה בסוף מצליח. וואו, מרגש, היינו בטקס לפני שבועיים, ולא תיארתי לעצמי שאחרי כמה ימים התקשרו, יזמינו אותנו, נהיה ראשונים. רצינו להיות אלה שיביאו את הברקה שנעלה גם, אבל היינו ביחד, בארוחות, וזה היה אווירה טובה, את היית איתנו, ראית. שיתוף פעולה הזה הוא דבר שהוא טוב, אני מחכה למשחקים שיהיו.